אנחנו מאחלים לטוב ביותר. סביר להניח שיקרה. אחת, שתיים, שלוש. נחמד. טוב, דוקטור, רשמתי לך על הכל. כן. בתמונה הזאת נצלמו אותי דווקא. דוקטור. בסדר, לא רואים אותך פה. אתה יכול... רשמתי לך על החתיכות. בדיוק את זה. הנרות. לא, הנרות תיקחו, אחר כך פה אצל אריאלה. אני אנסה ביום רביעי לעשות את זה, לסיים. אם אני לא טוב, בכל מקרה אולי אנחנו נקפוץ גם. אם אני אצליח, אני אצליח. אם לא, עכשיו אני הולך. אני אחכה. יארי, זה יוצא מהחדר. לא, כי אז פה בקיץ יעשו כאן שיפורים, כאילו מחליפים מחשבים, אז יעבדו כאן. אז יכול להיות שהגיעו אותה לאיזשהו מצב. אז זה אומר מבחינתנו אבל. טוב, מבחינתכם, אומר שעשיתם עבודה. הלב שלי. בגדול, עשיתם את התכנות שלו והכל, הבעיה היא בעיה בייצור. טוב, אנחנו שמים את זה בארון. חכה, שנייה, אני... עכשיו זה הקטע הקריטי. נשים שאני אמצא את זה. זה השיטה להחזיק אותו חלש. בדיוק בעובי. מקווה שהנקודות הבאות יהיו נורמליות, למה... נמאס. אז היינו יורדים יותר נמוך, היינו עושים לספוג למטה, תגיד לי מה זה נט? מעץ, אז הם מתנהגים אליו כמו עץ. מה, פה אתה קודח בו. ואם זה היה זכוכית? אם זה היה זכוכית. בינתיים העץ קדח שם העץ קדח במקדחה. מה? בוא נגיע שמושים את זה. עכשיו זה ששיניתי, נכון? כן. ריזה. לפי זה, לפי זה, כמו שזה, כשנכנס נכון? הפרויקט שלכם מתיש, אני מצער לך. ושלך ממש מרגיע ולא... זה 40 דקות ביוטיוב בסרטון. ישראל, השבת שלנו זה שבת אחד או שבת? למה 40 דקות? שבת... תבדוק, לא יודע, אני חושב שבת. הלוואי. אם זה תבדוק וזה נכון, אז תמחק את השני כאילו, אתה מבין? לא, זה רק תן לו לחץ. וואו. מדהים, יאו. אתה יודע כמה פעמים אתה יודע כמה פעמים הוא העיף את כל המגדל? איך עצוב. יאו. 60 פעמים היה צריך לשנות את הנקודות והזוויות כדי שזה... עד כאן עובד. עכשיו הקטע המעניין. זה כל העולם? כל הזה? לא, עשינו לו 4. 4. דוקטור אמר 3, עשינו 4. אז מה הפרויקט? הנה, הוא משחק, מה? הוא משחק? זה ריקוד. וואי, איזה לחץ עם המכונה הזאת. הבעיה שכל פעם שהיא מקבלת מכה, זה כל הזכולות זאת אותך. איפה הנה הריקוד. גם פה יש ריקוד? מה יקרה עכשיו? מי יודע? לא, כן, חיוונו, 33, 32. זה שלב, כאילו. אז זה צריך במחשב. מה יקרה עכשיו? גם ככה מעביר. אימהות. טייק אחד, הכל בטייק אחד, חבר'ה, בלי עריכות. עד שהוא מסיים, הרובוט של שמואל עושה כבר כוסות קפה לכל המחלקה. בלי קפה עם זה. רק בלי קפה. בלי קפה, בלי סוכר, בלי מים. כן, רק הוא משפשף את הכפית. איזה יופי. נו,